משהו פשוט עושה לי מבסוט אם הוא משחרר בפלג שיוצא משהו פשוט עומק לילות זה מה שהלב שלי רוצה משהו פשוט אורך החוט לא נמשך הרבה יותר מהקצה לא לא משהו פשוט מחלחל ברכות זה מה שהלב שלי רוצה כמה רכיבים בפתרון של הסכסוך כמה החלטות צריך כפיר וכמה רמזים בתוך משפט אחד סבור שמתפטר משהו פשוט לא דביק כמו פיוט לא נופח כמו האחר האנסים של מרצה משהו פשוט שתנועה של שיעות זה מה שהלב שלי רוצה משהו פשוט לא פשטנות לא עיתונות של חצר לא לא משהו פשוט אמיתיות זה מה שהלב שלי רוצה מתוחכמים בשביל היפוך כל מה שגלוי למסתכל וכמה רמזים בתוך משפט אחד סבור שמתפטר לשולחן המנהל וכששואלים אותו דבר אחד פשוט הוא מתפטר משהו פשוט בנו לחדמות מורכבת מבטון וערפל משהו פשוט לא צריך אריכות שתי מילים וזה נופל תודה רבה לך